שלום לכולם ושלום לכל מי שמנו ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב, לחיים, לחיים ולברוכה. לחיים. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדות שנעשה אחרי זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שירה בת יהודית חיה. וליגיה בת אינס. ולילי נשמת אבי, אביגדור בן משה וליגיה. אז ההתוועדות שלנו היום זה התוועדות שהיא מאוד מיוחדת. למה? כי ההתוועדות היום זה התוועדות לכבוד ההילולה של האריזל. הרי הקדוש. דרך אגב, חזרנו בדיוק מההילולה בזכות רבי מנדל הצדיק שלנו. ובעצם האריזל הוא זה שאמר, הוא אמר שחובה ואפילו זכות ללמוד קבלה. קבלה? כן. כן. שופט קבלה. כי אז רשב"י הוא העביר את הקבלה לתלמידים שלו. והתלמידים הם לא העבירו את זה הלאה. לא העבירו את זה הלאה. אז הגיע האריזל, בא להילולה על היום, ואמר ש... ואמר שזה זכות ואפילו חובה לפרסם את הקבלה. ועכשיו בזכות האריזל, לומדים לתניא וחסידות. כן, זה עבר, אבל הגיע לתניא בסופו של דבר. וכשהבעל שם טוב הגיע להיכל של הרבי, אז הוא שאל את המשיח, מתי אתה בא? אז המשיח ענה לו, אני בא כשיעפוש מהינו תחכוסה. שזמר זה מתי שתורת החסידות תתפרסם בכל מקום, אפילו ביוטיוב. איזה זכויות יש לנו. סליחה, ברוך השם. עד הגאולה תבוא. אם עושה כסמר, נרצה לבוא זמן יותר חרוסה. תתקרב. רואים אותי. אז בעצם אמרנו שהאריזל הוא זה שאמר שחובה לגלות את הזוהר, ויש סיפור
שהרבי, הוא סיפר אותו כמה פעמים, על האריזל והתלמידים שלו. אתה מכיר את הסיפור הזה? איזה סיפור? על האריזל והתלמידים. לא מכיר. שבערב סבת אחד, אז האריזל אמר לתלמידים שלו, שהגיע הזמן לעלות לירושלים. הם היו בצפת, ומצפת עד לירושלים זה חדרה דרך, זה לא כמו היום עם האוטובוס. היה לרגל, היה לנו 3 פעמים בשנה, נראה כל הזוכרה, בצפת. אבל אז היה גמלים וחמורים, זה לא כמו היום אוטובוסים. שבוע היה לוקח להגיע לירושלים, שבוע. אז הם חשבו והם אמרו, בוא נשאל את הנשים שלנו. ואז הריצל אמר, עכשיו הגבלה הייתה אמורה לבוא, ובגלל זה שאמרתם, אנחנו נלך לאנשים, אז לא הייתה הגאולה. שסתם את הגאולה. הכל דבר איתו. אנחנו עכשיו בזמן גאולה. אבל הרבי אומר, הרבי אמר לרב מרדכי אליהו, באחד הפעמים שהוא הלך לו, הרב מרדכי אליהו היה אצל הרבי 4 פעמים ביחידות. הם דיברו ביחד 4 פעמים. הרב אליהו טס לרבי, לארצות הברית, ודיברו. ובאחד הפעמים הרבי אמר לו שלא רק סוף הגאולה לבוא, אלא שהגאולה כבר עומדת על הסף של הדלת, ומחכה לכל אחד ואחד מאיתנו, שאנחנו נפתח את הדלת ונכניס אלינו את הגאולה. יש פה עוד מאזין שרוצה לעלות על הקו? מה שלומך ינון? אתה פה בהתוועדות ליוטיוב. אנחנו משתתף בשידור חי ביוטיוב. עדיין לא שידור חי. זה לא שידור חי? עוד לא. עוד מעט נגיע ל-1,000 שידור חי. 1,000 זה אנשים בצפייה. טוב, מה אני נמצא לי? ברוך השם, ברוך השם, תגיד שלום למנדי. אנחנו עכשיו עושים התוועדות פה. עושים התוועדות. ביוטיוב. שידור חי. עדיין לא שידור חי. אז תעלה לשידור. אבל צריך 1,000 מנויים כדי שיהיה. 1,000 מנויים צריך? אם אתה... אם אתה תפרסם את הבית חב"ד, אז בעזרת השם יהיו לזה... כמה יש לך כרגע? 807. 817? ו-7. טוב, וואי, עושה טוב. וואי, ינון. מה עכשיו? אפשר להראות לך את זה בטוח. יש פה את מני הצדיק. אז אמרנו... והרב מרדכי אליהו אמר לרבי שלא רק סוף הגאולה לבוא, אלא שהגאולה היא כבר עומדת על הסף של הדלת, על הכניסה בעצם של הדלת,
והיא מחכה לכל אחד ואחד מאיתנו כדי שאנחנו נפתח את הדלת ונכניס אלינו את הגאולה. אז איך עושים את זה? על ידי לימוד החסידות, שבעצם החסידות זה הפירוש של הזוהר והקבלה. אז ככה זה הסדר. היה את רבי שמעון. רבי שמעון הוא זה שפירש את הרשב"י, הוא זה שכתב את הקבלה. אחריו הגיעו כל התלמידים שלו, שהם לא כל כך פרסמו את הזוהר ואת הקובולה ואת החסידות. אבל אז הגיע האריז"ל, בעל ההילולה של עכשיו. והאריז"ל אמר שחובה וזכות ללמוד חסידות. ולא רק ללמוד, אלא לפרסם ולהפיץ לכולם. שזה מה שאנחנו כרגע עושים בבית חב"ד. שזה כרגע מה שאנחנו עושים פה בבית חב"ד שלנו. לחיים ולברוך. אך דלוקים דוי מנפשי כי ממנו סקבוצי ובאחו שורי ונשורתי מישגבי לימות היה עשינו מתוק וכה ומונעים גורלנו דרך אגב, זה ניגון של חב"ד. זה במקום של חב"ד. עתיקו מרבי נחמן. הפוכם עתיקו מהרבי. הם עתיקו מהרבי. יאללה, איזה שמינה, יש לי את הטלפון. אני רציתי. פאטו ברוך המוקים ברוך המוקים ברוך היי דרבי נגדון פאק אלן שונידון פאטו ברוך המוקים ברוך ברוך המוקים ברוך דרבן גדון, הפירון של הניגון הזה, זה ככה,
שהרבי יהיה בריא וכל השנים מתפשטים. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות לכבוד הילול האריזל. הרבי הוא קרא לאריזל הארי החי, בתקווה גדולה, שתכף ומיד מאמין, נזכה כולנו ביחד להתוועד עם האריזל בעל ההילולה, ועם הרבי ועם הרבי הריאד, ועם הרבי הרסב והמערד, והסמך צדק והרבי המצעי, עמית לרבי, והדמור הזקן בעל הגאולה, ועיר הקודש ובער הקודש, ובבין שמי קדוש השלישי, ותכף ומיד מאמין. לחיים, לחיים, זה ברוכה.